בוקר טוב, זאת הייתה התמוטטות נצפית, ומה הקצב הראשוני? בסדר, אנחנו נערך, תודה רבה. קיבלנו דיווח על גבר בן 50 שהתמוטט במהלך ריצת בוקר בטיילת, התחילו עליו החייאה מיידית, צוות של מד"א הגיע, נתן שוק חשמלי, החולה עדיין ב-VF אחרי מספר שוקים חשמליים, ואנחנו נערכים ל-ECPR. בבקשה, העברה מהירה למיטת הצנתורים. עברה. יפה מאוד. תודה. באמת? חוזק. תודה למנשאים. מה תובע? חולה מונשם. אנחנו מתקדמים עם הקנולציה. יש לנו עורק וווריד בפנים, אנחנו מתחילים הרחבות. יש לנו קלמפים. קלמפים. אוקיי. פיתור. כל טוב פיתור. מצוין. יופי. קלמפטור. פמפון. פמפון. אקמו. אפשר לסגור את הלופה? 8 דקות. 3 ליטר. תפוסת אקמו. חזרה של פעילות הלב. כל הכבוד.